שלום רב, אנחנו נמצאים באולפן העריכה של הדיסקים של שידורי היוטיוב והפייסבוק, ובעזרת השם בקרוב גם של אתר, כאשר המטרה של הפעילות שלנו זה להפיץ את התורה ואת העצות של הצדיקים בכלל ובפרט את התורה ואת העצות של רבי נחמן מברסלב. הקדוש ברוך הוא עוזר לנו בדור הזה, בדור של התמודדות וניסיונות וקשיים גדולים מאוד בחיי היום יום שלנו, על ידי שהעזרה שלו, על ידי שהוא שלח לנו מדריכים ומכוונים וצדיקים שמושיטים לנו את היד כיצד להתמודד עם מה שעלינו להתמודד. אנחנו רוצים להודות לכל אלה שמשתפים ומפיצים את השיעורים לחברים שלהם וממשיכים את זה הלאה. זה כל מי שעוסק בזה ועושה את זה, הוא משתתף איתנו בהפצה. ואני רוצה להגיד משהו. אמר לי לפני כמה שבועות אחד הצדיקים הגדולים, אין לשער את גודל החשיבות של הפצת תורה בכלל ובפרט הפצת התורה של רבי נחמן מברסלב בדור שלנו. הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו במצבים מאוד קשים, חושך גדול מאוד יורד עלינו, עצבות, ייאוש, פחדים, חששות, חרדות, ופתאום לפעמים בכמה מילים קצרות, בעצה או בכמה עצות, אנחנו מוצאים איזושהי דרך להאיר, להמשיך קרני אור לתוך המציאות של החיים שלנו. אין דבר יותר גדול מזה להפיץ עכשיו בתקופה שלנו את התורה ואת העצות של רבי נחמן מברסלב. ואנחנו מאוד מודים לכל מי שמשתתף איתנו, אם זה בהקשבה, בצפייה, ואם זה ממשיך את ה... ומגלה את זה לחברים שלו, על ידי שהוא ממשיך את זה ומשדר את זה. אנחנו כולנו עוסקים בפעילות אחת, וזה לגלות את אור הצדיק בעולם. רבי נחמן מברסלב אומר, שעל ידי שמגלים את העצות ואת הדעת של הצדיקים האמיתיים, על ידי זה אנחנו מקרבים את הגאולה, ברחמים וחסדים. תודה רבה, ויהי רצון שנזכה להמשיך בפעילות הקדושה והנפלאה הזאת.